ימי הנחל, התוסרי בייס, ברוך השם, גימל ניסן, תושן חוף ווב. כבוד מחמד עיני. אשר לגוי בגדי עשר ממיס נשמוסוי. לכבוד מחמד עיני, אשר לגוי בגדי לסלוי ממיס נשמוסוי, זוכו לבט דת נגד דס הצדיק, איך הוא חמו אמש ישוידש נשמס משיח. שמשבל מבטל הדס של חבח מס הטבע ימגב הלב שמשבל מבטל הדס של חבח מס הטבע ימגב ימגדה של מינס השגבח ימגב ימגד הדבבת של מינס השגחה מעלה מן הצבע שולם אברוך ודריס יורך יומיים שולם נחנך שולם אברוך ודריס יורך יומיים קוי לויס גדוי לויס ששבוכים ונויכים שמי יקום בחלו אולו מויס וקוי לויס גדוי לויס של שבוכים ונויכי שמי בחלו אולו מויס על שזייך למסוי הנפשוי הקדיש עשה שם אלוהי מהים דגל הצוי דל יין הקלוי למחל פעם חום סיוי סוף אדגוי שסוד אדגישוי סוב אם אבל חייב דוי אליי הוא אימו אס מחל פעם חום סיוי סוב אדגישוי סוב אם אך היה גדוי אליי ואם אוס פייס נשמאס חולסאו אילם היסון הרק לצוי נך צוי ועשו אילם שיאם על יד חוייס פוי ויספסם שמצדיק הוא אמס שבוי נקוי מוסו שלו אמינו בדוי לא יסי נהיה למט מיד עד שישתלם שקרמו סבישני משקו בואי אוהלם ירבי ידי כי השם היו אלוהי כן השאל לי דמוי שלמנהיג הכוי ברצוי נוי השאל לי דמוי שם ימנהיג להכוי ברצוי נוי גם הוא יקם אשר חיסול יויץ וחילאי היא גם כן אך ורק בשביל זה לבד כדי שיהיה לכו כוח מיועץ ונשמש עשר צריק המלך הוא אמס לגל לא יסן יוידיה נגל לא יסן יוידיה בואי לא משנים סורך שוב בזמן איני אי אלך אוי חודש פלן אוי רוקו זה אשר בכל חמוסוי הנאירו היה פה יחלו אלה מרע לצוי יסק את הכוי בשמיימס היא גם כן אך ורק בשביל זה לבן כדי שיהיה לכו כוי איך ביוסד השמש אשר צניק המלך הוא אמס לגל וצלהוי דיאבו הוא אילה שנמסו אך שבו בזמן איני אלה אוי חודש אוי חודש פלא נוירו גזר עד שבכך מוסוי הנוירו יפה יחלו אלה מירו לצוי מסכן הכוי בשלמס אנחנו נשריכים לשמור עצמני מיועד מתגם וקלקלו אהבו אם מפייר לבוב אז חס ושלו אלוהים רק הנגד רבו להשתדל מיועד סביה בוי סהבו מייחדס זה לזה כגיפך עוד ממוש שניח לזכה בין לצטולף יחד צומת כדי שעד ידי יסגדל ויסרבה מיועד מיועד בלי קץ בין יני אבות ימן אפלויים שבוי נעצדיק הוא אמס אנחנו מגמון עד אדרבה נשתלו הויסד לאבס אבא ואחתי זלו זה בקיקית אחד ממו שניחו להסחבר להצטורת יחד צומד כדי שעל ידי נסגדל וישרבר
כדי שהיודני סגרד ויישרה במיועד מיועד בלי קייס בנייני הבוטים הנפלו משפון הצדיק למס עד שכל יישרו הנזכב תגיסה ספי יחליך נויס בוהם ואפילי השויך ממחיץ ואפילי עם הסווי במזכב תגיתון נסי לצויך זה זמן רב שאני נזכר גאה משתר ודיחוי סלוב ולפני עד הספור נחו הנועים יש לי קשיים דוי לי כי לא נועסתם לי נשיש לזה אני סוי וסבי אג וסלב של זה גאה שיקי זה הנה איזה גבר סגודות זה זמן רב שאני נזכר גאה עם משתדל וחוי סיים לובוי לפני הדרס פונחו הנועים יש לי קשיים גדולים כי לא נוסנים לי לשיס לזה אני סויבל צבא אני סויבל צבי אגמס נפש מזה לקשר אני סויבל צבי אגמס נפש מזה לי אין שיר כי זה נזק והפסי גודויים אבדחו אבדחו הנמון אבדחו ויאבדחו הנמון אבדחו ויאבדחו הנמון המתת של רביה בריס חוביה צדחוס חוביה משפח בכל היקרה ויאנך בודו מיהיין יסרו אדוי וידסם אכתוב סדיקנו ברוך השם חבי סניסם טוב שנחב לכבוי ליבי בסורי הצויף אני מעביר מסתכל לראי סוהם סמיצי שיפל את לואיס נפלו וויס על נפלו וויס גדולס ונרו וויס עד אין צויף יהיה ינצח לי שיחבוש כלו אילום יחליף קיבלי יבו שייך בויש כלו אילם ויחניס בליבל מן השניים מזעק וצחו עברי רע עד שיזבט לי כלו מינויס כז ויועס בכל התפיר השפיעה מיורס ימיס יד המסגי במיום לי השם מלכי יישוא המלך עם הלכי סוי בקויל מושב עולו שולוים ושולוים רב ושולוים רב Na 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 you man Bibi biki bi smach ve yisanek besanig im deine ma bekhas khu an mon ve al havas lev kha das goider khat kho chay sab du like a calf bi yisach shloish meyes mi vi os mis radies mi an khas benisen Shia is khayt khayn lekha ישן ושב פה הלכו הטוי בין אל עין וליבי אלו ונשמע שמיה נסיעויס ותפילו ובקושו שיכונן חו ויאבא מצליחה חו וישמוי וינסוי ויצל יצליחה חו וישמוי וינסוי ויצל אויס חו יספייס חו מכל מיני חלוי מגזרס קושס יעברי וירפי אסכם Via yavri virape viavri virape yavri virape eschem viavri virape eschem magifi vane yefesh liar khyum mishunim tsayg nevim umay kali ke yetsis mitsayim khalois es ve yamoy siman roim שאוס ושם יזכוח עם המסער ואמורים יום יציץ מסעים על יום הזה בכל דויר ודויר הכויר בישביל הוא אמינו הקדושו קוליק יציץ מסעים לכל אויסס מהמויסים ונרועים השאוס ושם יזכוח עם המסענים ואמורים יום יציץ מסעים על יום הזה בכל דויר ודויר הכויר בשביל הוא אמינו הקדושו כדי לזכויס למין השלם שזה עיקר הכויר הכויר בשביל הוא אמינו הקדוש כדי לזכויס למין השלם שזה עיקר הכויר וזה עיקר עבוד הסעודם כל מי חיוב ובשביל זה בואו אודם לאודם הזה כדי להכיר את השם
שזהי הצחליס מכל הצחליסים המספר לצום לביאב שלוים חו וטויבסך יסודה ודסר נאנח נחמל נחמל מיומן נאנח נחו נחמל מיומן נאנח נחו נחמל מיומן נחתוב סבי דלי בו פשם חופס תשתי טוב של חפסיים יחוי צמח סביבי ששוזה ודובעת עצמוי באמס ויצא בי הוא אמס פעלה נקלויס פילי פלויס עד אין סוי לרעה פויס אלי אחיויס סוי סוני וכל איס וכל דוי ודוי לו נצח מסחי סוי וחוי חוי הגודוי יד לא ירא ימשיך הולכו השם לשליים אל בסחי סוי וחוי חוי הגודל והנוי ריים שכולך הוא השם מפיע בשניים אצביד הלכם חיים בריאים ונעימים חיים מהריקים חיים אמיתיים בגודל עמסו נסחוב וצחתי לפתחתי ולדבל איפה נכו דברי אמס שבליבי אהי ביוחי נפשי אלה בובי מיועצר לא ים, אהבה סחור, המשרש בליבי תומים בכל איס מרתי, מרתי משתוים משתוים מצינים חבר'ה לידו, אחוזיני מהשמי אלוהי צייבו שיית השויך מבייס החוי למוי מליבי הצחו, יחיה בחום סעלי מיד הולכו, אוכי חביבי כנפשי ליבי בטיח בגודל חס נשם ונפני יוצא כי בוודאי ירחם הולכו ויאב עמו יסוי וירפא יוצא חמייר ופי ישלם ונשמם כי לא יטוי ששם אס עמוי באוויר הצדיק באוויר הצדיק הוא אמס שני חויסים וצילו יעקודו ישכוי חוי הגודוי להנסגב יא נוירו של רבני נאנח נחמו נחמו מאומן נאנח נחמו של רבני נאנח נחמו נחמו מאומן של רבני נאנח נחמו נחמו מאומן ימוי לכו אלה ויסחו לכל נפשויס ויש ישראל למחסה אל המוגן לא נצח למחסה למוגן לא נצח אנחנו נבר אשר זכיס נשאר ממני חוכם שיעל ידו זויכים להקיב לידע אס השם לא ייתח לי פני לא תומית אוי סוי חס ושולה נוחי זכוי היטב גוידם רחמוניס ואהבה סבני אלייני שלוקח עשוני ממוקם שלוקח יוציאה לי ממוקם שיוצאי וכבוני לעבורי ספונח פתקו וסקודוי חמה מגן רואה לא נלח שמחשו ועשה מיקוי סמי יסגבל על כל המניות שלי נזכורי ונזכורי ולאור הצדיק הוא אמס מייבטו מחודש ללמוד ספורה בקדושים ולוי ובכל יום סייב וקיצי תפילויס כמה שאפשר עתוי הבי ועל ידי זה ימציקי מיולך לו כל הדינים והיסיריים ויספט לי כל הגזירו יסמיימך המספר לתומים בכל לב על שלוימך ירפיוסך בגיף איבן נפש בגיף איבן נפש בגיף איבן נפש ישרו דוי ודסר אנחנו נחמו מיומן אנחנו מואן, לכן ווילון לחשם עכשיו עושה מיקס לסגר בל כל המני עושה לזכור ולאויר הצדיק הוא אמס מעט ומחודש לאויר הצדיק הוא אמס מעט ומחודש לימוי צפורה הקדושים ולאויר ובכל יום סייבת לקיט התפילס כמה שאפשמת אהבי ועד זה ימתיקי מיולך לכל הדינים היסינים יסבט לכל הגזירס ממחו המספר לתומין בכל לב על שלו ימחו מספר לכל הגזירס ממחו המספר לתומין בכל לב על שלו ימחו רפיאסקו בגיף ובנפש יסרו דוי ודס